פמפם, כך זה נקרא, יד רגל נגדיות. נשים אצבעות יד ימין. מתקבצות אגודל סולייר, כן, במקביל, תוריד את הנעליים, תשאר עם הבית. שימו לב, הרגל השמאלית שלך מתכווצת. אבל על הרצפה, כן, מתכווץ על הרצפה. והיד השנייה הנגדית נפתחת, האצבעות הנגדיות נפתחות. בהחלפה. חבר'ה, תתנסו בבקשה גם אתם פמפומים בהצלבה. יד ורגל נגדיות. 1, 2. תנסי להרים את הידיים, שימו לב איך הידיים שלא מתרוממות. אנחנו מבקשים רק אצבעות, ואנחנו רואים שאין בידול בין האצבעות ליד. עוד פעם. 1, 2. 1, 2. יפה. אתה ממשיך לפמפם, אתה מתחיל להציב חושים, ואתה גם עונה לי על השאלות. לא להפסיק, להמשיך, לשמור על הצלבה. איבדת את ההצלבה. יפה, להמשיך. מה אתה רואה? להמשיך לפמפם, לשמור על הצלבה, איבדת את ההצלבה. מקבץ, יופי. ממשיכים. להמשיך לפמפם, לעצור גירויים. יפה, רוברט. להניח את הידיים ולפמפם. לפמפם אבל נכון. שמור, קשה לשמור. שימו לב, רוברט, מה היה לנו ברשימה הראשונה? טוב. מה עוד? שמש. אל תבלבל עם הרשימה השנייה. שמש הייתה. עוד שניים. נחזור עליך ברשימה השנייה. לעצור פמפומים, לעצום עיניים. עוד שני פריטים מהרשימה השנייה. רמז, כלי נגינה. ברשימה הראשונה. רמז, מהטבע, מריח, נותנים לאישה. נותנים לה וזה. הוא לא זכור. זכר שני פריטים מתוך 4 מהרשימה הראשונה, אחרי השכה של הרשימה השנייה. תודה רבה רוברט, הוא שמר על פמפומים והצליח לזכור, למרות הכל, עם הצפת הגירויים, 2 פריטים. זה לא ברור מאליו. תודה רבה. מה זה מזכיר לכם?